כתוב שהמבחנים הגדולים נועדו לאנשים גדולים. אלוהים אוהב את בני האדם כמו אב הדואג לבנו. אורית סיפרה לי את הסיפור שלך, ז'וזף. אני מאוד עצוב בשבילך. רבי, אני עדיין יהודי. זה לא משנה כלום, נכון? אני יהודי. אם אתה באמת רוצה, בכך אתה תוכל להיות. מה זאת אומרת אם אני באמת רוצה בכך? אני נימול, עשיתי בר מצווה איתך, למדתי בישיבה, אני חוגג את החגים, אני תמיד חייתי ככה. צריך לבצע את תהליך הגיור בשלושה שלבים. ברית מילה, זה כבר נעשה. קבלת התורה, זה אמור להיות פשוט במקרה שלך. וטבילה במקווה, בפיקוח של שלושה רבנים. אבל רבי, אמרת שהייתי אחד התלמידים הכי טובים שלך. היהדות אינה רגש של אמונה, ז'וזף, אלא מצב. מצב רוחני המחובר לטבעך היסודי. אמך האמיתית אינה יהודיה, אז גם אתה לא. עדיין לא. אני אותו אדם שהייתי. אלוהים יהיה בעזרך בגיור הזה. מה עם ההוא שאיתו החליפו אותי? הוא נולד יהודי, דרך אמו, זה טבעו. אתה רוצה להגיד שהוא יותר יהודי ממני? ככה זה. ככה זה. אבל הוא ערבי. הוא ערבי! ז'וזף. ז'וזף!